אחי, פינו האוטובוסים האלה, תכלס, צריך להוציא חוק שבכל אוטובוס צריך להיות בר. אחי, מסי בישראל? בואנה, זה מסי! תגיד לי, מה יש לך? אתה מסטול? מה מסי! אחלה תחפושת, הזמנתי באי-ביי כבר לפני חודש. איזה דפוק יצאתי, הייתי בטוח שמסי בארץ. מה אחי, עכשיו ברצינות, אביב גפן פה. ואמא שלך? תסתכל לשם. וואלה אביב, רק שתדע שאני אוהב אותך אח שלי. אנחנו ילדי אור הירח אורגינל! היי, שלום. תשמעו, ריגשתם אותי. אני יודע שאולי אתם מעדיפים לבחור בשרית, אבל... סתם, אחים שלי. איזה תחפושת מלחיצה, אמת, איזה פדיחות. מה, תחפושות השנה ממש שורטות אותי. סליחה חברים, אני ערן ברנע, וזו סיסטר בליס. אתם יודעים איך מגיעים אל מאחורי הקלעים? תגיד מה, אתה חושב שאני טמבל? ערן ברנע על... סיסטר בליס, טוב שלא התחפשת לליידי גגה. יאללה, בוא נלך מפה. This is my church. This is where I heal my hurts.